לפתוח את כנס שילה ה-13. ברשות מריסל גנץ, ראש המועצה האזורית מטה בנימין, תת-אלוף הישאם אברהים, ראש המינהל האזרחי, מר בני הר אבן, קצין מטה ארכיאולוגיה במינהל האזרחי, משפחת ארליך, מכובדיי כולם. 13 שנים מתקיים כנס שילה, אך שנים רבות מתקיימות החפירות בעיר הקדומה. עם השנים הולכים ומתגלים ממצאים השופכים אור על ההיסטוריה העשירה של עמנו במקום עתיק זה. השנה, לנוכח האתגרים שעברנו ועוברים, ההיסטוריה שלנו כאן בשילה משמעותית אף יותר. במקום הזה נטועים השורשים של עם ישראל בארץ הזאת, שורשים שאף התקפה לא תוכל לעקור. מכאן אנחנו שולחים תפילה לשלום חיילי ופצועי צה"ל ולהשבת כל החטופים הביתה במהרה. אמן. החפירות השנה התקיימו לזכר רב סרן שילה הר אבן, בנו של בני הר אבן, קמ"ד ארכיאולוגיה, אשר נפל בשמחת תורה כשלחם יחד עם חייליו בגבורה רבה כמ"פ הנערץ של פלוגה ב' בגולני. שילה, עליו עוד נשמע בהמשך, נקרא על שם שילה העתיקה והמסע של העם שלנו למקום זה. שילה מצטרף לנדבכים הבונים את מולדתנו ביזע, דם ודמעות. כבכל שנה, הכנס מוקדש לזכרה המבורך של רחל ארליך, שניהלה את שילה הקדומה בשנותיו הראשונות כאתר למבקרים. השנה, הכנס יעסוק בנושא גבורת ישראל אז והיום. גבורה שהתחילה ביהושע בן נון, שנחל את ארצנו בעוז והקים את מרכזה כאן בשילה. גבורה שהמשיכה בחשמונאים, שלחמו גם בשילה בעידנים. ובימינו גבורת הלוחמים והתושבים המחרפים נפשם למען מולדתנו. רגע לפני שנתחיל, אני רוצה להודות לצוות שילה הקדומה, המסור, שמחזיק את המקום. אני מדברת פה, אבל הצוות עבד קשה. קובי ממו, מנכ"ל האתר, שרון גליף המנהלת, ואורכו רביה שמירה מקומם כשהיו במילואים, מאירית בת השירות המסורה, שלם עצר, מוריה קליטר, שלמה מתיתיהו, אביעד אביטן, אלכס, ברוך הדסר וכל הצוות המורחב. בנוסף, אני רוצה להודות לעמית הררץ, יושב ראש מיזם עמיתים לטיולים, על השותפות המשמעותית בארגון הזה. עמיתים לטיולים הינו מיזם ציוני חברתי של אנשים שאוהבים את הארץ וחוקרים אותה ברגליים. תודה עמית על העצות, על הדוברים שבאו מטעמך ועל הפרסום שהביא אנשים מרחוק ומקרוב. מעל הכל נודה לבורא עולם שהחזיר אותנו למקום הזה ומאפשר לנו לארח פה אלפי אנשים מרחבי הארץ לעולם. רבים משותפים למפעל האדיר של פיתוח שילה הקדומה. אני מתכבדת להזמין את מר ישראל גנץ, ראש מועצת בנימין, שמהווה חלק בלתי נפרד בהשקעה ובפיתוח של שילה הקדומה, ואשר פירות ההשקעה עולים וניכרים בשנים האחרונות. ברשות ידידי, ראש המינהל האזרחי, תת-אלוף הישאם אברהים, בני, ידידנו הקמ"ט, כלומר קמ"ט ארכיאולוגיה שעושה פה כל כך הרבה, משפחת ארליך, צוות שילה הקדומה, מכובדיי כולם. אני זוכר היטב שלפני שנה עמדתי בחוץ כשדיברנו, הכנס היה בחוץ, ודיברנו על זה שמשילה יצאה בשורה של אחדות, והנה אנחנו בעם קרוע ורווי מחלוקות, ממש כמאז, וקראנו לכך שבעזרת השם משילה תצא בשורה של אלקנה שסבא ואיחד את כולם. זה היה שנה שעברה. לא חלמנו, לא ידענו, לא פיללנו מה היו האתגרים שעמדו בפנינו השנה. השנה מדינת ישראל איבדה מטובי בניה. השנה בנימין איבדה כמעט 40 מבניה. שניים מההורים יעמדו פה היום על הבמה וידברו לפניכם. השנה מדינת ישראל נמצאת באחת המלחמות הקשות בתולדותיה. ואין הווה בלי עבר, ואין עתיד בלי הווה, ויש קשר. וכשעם ישראל רוצה לזכור איך מתמודדים עם אתגרים כאלה, אנחנו פשוט צריכים לזכור
לכונן מקומי אשר שכנתי שם בראשונה. והסודות האלה נמצאים כאן, בשילו. שילו בחורבנה הראשון, אולי תפסו אותי כאן יודעי דבר ויגידו רגע אולי לפני כן, אז בחורבנה הראשון כבירת ישראל היה כשארון האלוהים נלקח ויוצא מכאן. הערך, הסיבה שלמענה אנחנו כאן, יש לנו סיבה. ואנחנו זוכרים היטב שאנחנו חוזרים לארץ אחרי אלפי שנות גלות, אנחנו זוכרים למה באנו לכאן, ואתם, אתם אלה שכאן שצעדתם ברגליים ומדי שנה אתם פוקדים את ארץ ישראל, אתם אלה שזוכרים כל הזמן למה אנחנו כאן, מה יש לארץ הזאת להציע לנו, והדבר הזה הכרחי כדי לנצח את המלחמה. והדבר השני שאנחנו לומדים מכאן, כאן משילו, כאן משילו למדנו מה זה תפילה, כאן משילו למדנו מה זה תקווה, כשעומדת חנה אישה אחת מול גורל לכאורה שלא ניתן לניצחון, כשכולם אומרים לה בן לא יהיה לך, והיא אומרת יהיה גם יהיה, גם בקרב הזה אני אנצח, והיא בונה דור עתיד שמשפיע על מדינת ישראל. למדנו מכאן תקווה, לקחנו מכאן אחדות, ולמדנו מכאן תפילה. אני רוצה בערב הזה קודם כל להודות לכם, לכל האנשים שגם בימים קשים, ימי סער וסופה, ימי מלחמה, זוכרים שהדרך לניצחון מתחילה בצדקת דרכנו, בארצנו. וכל מי שכאן רוצה ללמוד את העבר, לחקור את העבר, להכיר את העבר ולאהוב את ארץ ישראל ברגליים, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שבאתם ואתם מזכירים לנו למה אנחנו כאן. תודה רבה לכם, מגיע לכם לחיות כפיים ממכם. אני רוצה להגיד תודה רבה לצוות שילו הקדומה, לקובי, לשרון, לכל חברי הצוות, לא נמנה אחד אחד. ראיתי פה את ליליאן, שיחד עם דובי עוד 10 שנים החזיקו את המקום הזה. מאוד קשה להחזיק את האתר הזה בשעת מלחמה. ואתם מצליחים לשמור על המקום הזה פתוח, פורח ויותר חשוב, ממשיך להתקדם. אני רוצה להגיד תודה ענקית לבני. אתה עוד תעלה לדבר. ואני לכאורה פטור מזה, אני לא יכול לי להגיד תודה, שגם בעיתות קשים כל כך, וגם כשיש כזה בור שנפער, אתה חוזר למקורות וממשיך לחפור, ואני רוצה להתפלל שבעזרת השם תתמלא. אומרים שהבור מתמלא מחולייתו, אני רוצה להתפלל שהבור הזה יתמלא מהחפירות ומהממצאים ובעצם מההיסטוריה שלנו כולה. ואני רוצה להתפלל בעזרת השם, שנעמוד פה שנה הבאה בעזרת השם, עם כנס הרבה יותר גדול, עם עם זקוף קומה, מלא תקווה, מלא שמחה, ובעזרת השם, ירושלים תמשיך להיבנות ולהתפתח, וגם שילה תחזור למקומה הטבעי של בירת ישראל הראשונה. שיהיה לכם ערב פורה ומעשיר. תודה. תודה רבה לישראל ולכל עובדי המועצה השותפים בהפרחת שילה הקדומה. המנהל האזרחי הינו שותף פעיל ומרכזי בחשיפת העיר העתיקה ובהנגשת המקום לתיירים. וזה הזמן להודות לראש המנהל האזרחי, תת-אלוף אישם אברהים, לסגן ראש המנהל האזרחי מר הלל רוט, ולראש המנהלת להתיישבות שותפינו מר יהודה אליהו. ואני מתכבדת להזמין את ראש המנהל האזרחי, תת-אלוף אישם אברהים. ערב טוב לכולם, ישראל ידידי, ואחי יקר, משפחות, מכובדיי כולם. תמיד אתה חושב רגע במקומות האלה, ורואים ככה אזרחים, מה לקצין צבא ומה באמת איזה דברים ככה יוצאים מהלב, בדיוק בני ואני דיברנו לפני שנכנסתי כאן, אמרתי אני לא יודע מה הולך להגיד, אני אעמוד, הדברים יוצאים מהלב. אז אחד רוצה להגיד תודה, תודה על הזכות להיות כאן, אגב פעם שלישית בתפקיד. אמרתי בחוץ שזה המקום השני שאני נמצא בו ויותר מהמסד, שבמסד שלי זה מקום ראשון, ופעם שלישית אני שלושה חודשים בדרכה. הייתי מקם פה אתמול, הייתי עם ישראל לפני איזה שבועיים, אני זוכר נכון, והיום. אחד זכות גדולה להיות נוכח באירוע כזה, מרגש, עוצמתי, לראות את עם ישראל בתפארתו,
ולקחת חלק באמת באירוע חשוב זה. אני עד לפני חצי שנה הייתי קצין שלום ראשי, הייתי לוחם, את יהודה ושמרון אני מכיר כמעט מכל פינה, ויש לי לא מעט סיפורים, בעיקר בהקנה להתיישבות, בעיקר דרך העניין הביטחוניות שהיו לי, ובשלושה חודשים האחרונים אני במנהל האזרחי, ופגשתי במנהל האזרחי אנשים שבאים ומתייצבים כל יום כדי לעשות ולקדם את האזור, ולראות באמת מה הצרכים האזרחיים מצד הצרכים הביטחוניים ואיך אנחנו מאזנים בין שני הדברים האלה, כי מגיע אחד מהאזור ההיסטורי הזה, האזור שמלא מלא במורשת ומלא מלא בסיפורים של אלפי שנים, השורשים של העם היהודי שנמצא כאן, מגיע לו להיות במקום הראוי לו, גם המתיישבים פה וגם בכלל כל האתרים שנמצאים כאן. אחרי 28 שנה בצבא, אומנם אני לא יהודי, אני דרוזי, אבל קשה מאוד בגורל שם למען היהודי, ונוח לי להגיד, אחרי 28 שנה שאני מכיר לא מעט דרך המורשת, וכל מה שקורה באמת למען היהודי, וכל המסעות שעבר והכל, ואין יותר משמעותי, ואין יותר ראוי לעמוד כאן ולספר על הגבורה, גם של ימים ההם, אבל בעיקר גם של הימים האלה, וביתר שאת אחרי 7 באוקטובר, מלא מלא סיפורי גבורה אחרי הכישלון שלנו בבוקר, אותו בוקר, שנכשלנו בלהגן על תושבי עוטף, אבל מיד אחר כך אנשים קמו, התעשתו, נלחמו, ולא מעט אנשים הקריבו את החיים שלהם כדי שיהיה טוב יותר. זה עם ישראל בתפארתו, זה עם ישראל באחדות שלו, זה עם ישראל מה שאני רואה כאן, שלא משנה כמה קשה, לא משנה כמה מאתגר, הוא שוב קם על הרגליים שלו כדי לצמוח מחדש. ואני אומר לכם, שאלתי אם כל שנה יש כל כך הרבה אנשים שנהנים ומגיעים למקום הזה, אז ישראל אמר לי השנה כפי פחות משנים קדמו, אבל זה, אני אומר לכם, יש צבא מחזק אותנו מאוד, לראות שעם ישראל ממשיך לבחור בחיים, ממשיך להגיע למקומות האלה, כי חשוב לו, לא רק המורשת, אלא ממשיך לבחור בחיים, ואני יכול להתחייב במשהו אחד כאן, כי יש צבא, אנחנו נעשה הכל. בגלל העוצמה שאתם מבדינים, בעורף החסק שאתם מבדינים, אנשי הצבא ימשיכו עם הרוח שלכם ומעוצמות האלה כדי לנצח. ואנחנו ננצחים ונמשיך לנצח. קח קצת זמן מאתגר כאויה בחזר, והפעם יש ברית כמעט שלמה של כולם, אבל העם הזה הוא נולד כדי להמשיך לחיות לנצח. אנחנו נצח את אויבינו ונמשיך לחיות כאן לנצח. תודה רבה על ההזמנה. בראש יחידת קצין מטה ארכיאולוגיה של המינהל האזרחי עומד מר בני הרבי. בני, חבר יקר של שילה, עוד מזמן הולדת בנו שילה, שנפל בקרב הגבורה בנחל עוז בשמחת תורה. במשך חודש החפירות שהתקיימו השנה לזכר רב סרן שילה הר אבן, הגיעו לוחמים אשר לחמו תחתיו ולצידו, שמעו דברים מפי אביו והשתתפו בחשיפת העיר על שמה נקרא. זכיתי אפני לשמוע את בני, ואני חייבת לומר שהיה מרגש ומרומם מאוד. בני, אנא כבד אותנו בברכתך. תודה רבה לכם. אני חייב להגיד שבאמת מרגש אותי מאוד לעמוד פה. מרגש אותי מאוד גם בהיבט ה... אישי וגם בהיבט הלאומי. אנחנו כמדינה חווינו כרגע מהשביעי לאוקטובר חווינו אסון לאומי, אבל אני חוויתי גם אסון אישי בתוך האסון הלאומי הזה. ואני רוצה ברשותכם טיפה לספר בעצם ולשתף אתכם למה קראתי לו שילה. איפה חנן? לפני הרבה מאוד שנים הייתי מסתובב כאן, התחלתי בתור ארכיאולוג צעיר. האתר של תל שילה היה מוזנח כבר, והייתה ארכיאולוגית צעירה שישבה פה בשם רחל, והייתי מגיע לכאן, והיינו יושבים ביחד ונפגשים ומדברים איך אפשר יהיה להעצים, להגדיל, להפוך את האתר הזה למשהו שהוא אפילו, על משהו היום אפילו לא חשבנו, אבל היה לנו המון המון שיחות בזה.
מעט אחרי זה נולד לי בני הבכור, ומבחינתי אמרתי לאשתי אינגריד, לאינגריד אשתי, אני רוצה לקרוא לו שילה, משום ששילה זה המקום שבו בעצם הפכנו לעם. זה המקום שבו הפכנו, זה המקום, זה המרכז הרוחני הראשון שלנו כעם, עוד הרבה הרבה לפני ירושלים, ואני רוצה לקרוא לו שילה, כי בשבילי הוא המרכז הרוחני הראשון כבן בכור, וגם בשבילה, והיא מאוד מאוד שמחה, והיא אמרה לי, אי אפשר בלי האישה, אתם יודעים, אתה לא יכול לקרוא לילד בלי שהיא תסכים. אז נתנה את האישור וקראנו לו שילה, כי בשבילנו הוא היה המרכז הרוחני הראשון שלנו. ואינגריד אמרה לי, אתה יודע, אם יהיו לנו בנים נוספים, אנחנו נקרא להם על שם תחנות, לכל סיפור, סוף סיפור, ואנחנו היינו בסוף סיפור, לכל סוף סיפור יש גם התחלה, וההתחלה היא איפה שהיא שם, מצרים. ואנחנו נקרא על שם, את שם הבנים, אם יהיו לנו בנים, נקרא להם על שמות תחנות בדרך, מעבדות לחירות, על המסע מעבדות לחירות. ובאמת נולד לנו הבן השני וקראנו לו נבו, ולאחר מכן נולד לנו הבן השלישי וקראנו לו איתם אשר בקצה המדבר. ובעצם המסע של עם ישראל בשבילנו כמשפחה היה המסע שלנו גם כן, היה גם המסע שלנו כמשפחה, ואצלנו תמיד היה החיבור הזה מאז ומעולם בין הלאומי לאישי, ואנחנו רואים בזה זכות גדולה. ובעצם שמות הבנים שלנו הם שמות המסע, המסע מעבדות לחירות. וחשבנו שהגענו למנוחה והנחלה כמשפחה וכעם, וכאמור אז הגיע 7 באוקטובר, וחווינו אסון. אסון כמשפחה ואסון כעם. אבל שילה נולד ב-1998, אבל השורשים שלו נעוצים כאן באדמה הזאת היא כבר 3,000 שנה. וגם לאחר מותו אני חושב שדור הגיבורים הזה שהולך ומתגלה לנו, הם יהיו הצמרת. ואנחנו לא נשכח אותם, ואנחנו לא נשכח את השורשים שלנו, ואני כארכיאולוג שחופר בתל שילה כבר כמעט 20 שנה, ככל שאנחנו חושפים את צפונות האדמה הזאת, וככל שאנחנו חושפים את צפונות ההיסטוריה שלנו, ואת צפונות הארכיאולוגיה, אני חושב שאנחנו בעצם חושפים את השורשים ומצמיחים את העץ ומצמיחים באמת את הצמרת. וזו בעצם, הייתי אומר, הבטחתי לשילה. הבטחתי לשילה הקדומה והבטחתי לשילה האישי שלי. תודה רבה לכם. תודה רבה בני, ריגשת מאוד. יחידת קמ"ט ארכיאולוגיה, תעודת הערכה והוקרה. אני מזמינה את מר קובי ממו, מנכ"ל האתר, את מר ישראל גנץ, ראש המועצה. אישה מבריאים. לא, היחידה שלי יחד. כנס שילה, נקודה של פתיחה של רחל ארליך, זכרונה לברכה. רחל לקחה אתר ברמה בסיסית, ובשנות ניהולה הפכה אותו לאתר פעיל והומה.
במבט חינוכי, בחזון לאומי, במסירות רבה ובאהבה יוקדת, הקפיצה רחל את שילה הקדומה להיות אתר נחשב ומוכר לציבור. אני מבקשת להזמין את חמדה נווה, ביתה של רחל, לשאת דברים לזכרה. אז אורחים יקרים, כמדי שנה אנחנו שמחים להגיע לכאן, לשילה הקדומה, להיות שותפים בכנס שילה, שמתקיים זו השנה ה-13, בזכרה של אמנו רחל ארליך. אנו רואים איך חלומותיה הגדולים קורמים אור וגידים, רואים את החפירות החדשות, את מרכז המבקרים שמשנה את פניו מדי שנה ואת זרם המבקרים המגיע. בפתח דבריי, בשם כל משפחתנו, אני מבקשת להשתתף בצערך, בני, מצער המשפחה, נפילת מנחה שילה, בקרב הגבורה בנחל עוז בשמחת תורה. אנו מקווים שהעשייה החשובה שאתה מוביל בחשיפה ושימור שעושה עמנו כאן בהר, תיתן ולו מעט לחמה. כנס שילה ה-13 לזכרה של אמא עוסק בגבורת ישראל אז והיום. בימים אלו, בעיצומה של מלחמה על ארצנו, אנו נחשפים לסיפורים רבים של אזרחים, חיילים וכוחות הביטחון אשר יום יום עמדו ועומדים בגבורתם. גבורת ישראל התחילה כאן, בשילה, בהולדת שמואל, בתפילות רבות של חנה אמו, וכמו שחנה מתפללת במילותיה כאן בשילה הקדומה. ותתפלל חנה ותאמר, עלץ ליבי באדוני, רמה קרני באדוני, רחב פי על אויביי, כי שמחתי בישועתך. אין קדוש כאדוני, אין כי אין נמתך, ואין צור כאלוהינו. אל תרבו, תדברו גבוהה גבוהה, יצא אתת מפיכם, כי אל דעות אדוני, ולא נתקנו עלילות. אדוני ממית ומחיה מוריד שאול ביד. אדוני מוריש ומעשיר, משפיל אף מרומם. מקים מאפר דל, מאשפות ירים אביון, והושיבים עם נדיבים וכיסא כבוד ינחילם, כי לאדוני מצוקי ארץ, וישת עליהם תבל. אנו עדים לאמונה וההבנה שכאן בשילה הכל התחיל. עם ישראל נהיה לעם בפעם הראשונה בארצו. בתפילת חנה אנו למדים על מבנותה מול ריבונו של עולם. חנה מנכיחה את גדולת השם, את גדלות השם בדרכו, מהלכיו ונסתרותיו. אחד המאפיינים של אמא שקשורים בחנה היא עמידה בענווה מול השם, ולמול כל ההיסטוריה שעמדה לנגד עיניה כאן וניהולה את אתר שילה הקדומה. אמא הייתה אשת אמונה, בצדקת דרכה ובאמת פשוטה, ניהלה את האתר בהבנה שהמקום הזה הוא מקום תחילתו של העם היהודי. המקום הראשון בו נאמרה תפילה כנה מול ריבונו של עולם. בהתמדה גדולה ובהשקיעה אינסופית, אמא זיקקה אותנו כילדים והמון מבקרים אחרים להיות קשורים למקום הזה, להנכיח את ההיסטוריה ולמצור אותה בלב כל אדם שמכיר פה. בימים אלו כולנו זקוקים לתפילת חנה שמגיעה מעמקי נפשה לבשורות טובות. מתוך המקום הזה נתפלל כולנו לרפואת הפצועים ולהחזרת כל החטופים. בהזדמנות זו, אני מודה להנהלת עמותת שילה הקדומה, לעובדים, למארגני הכנס, למועצה וליישוב שילה על ההזדמנות והאפשרות לזכור את אמא בדרך זו. מקווה ומאמינה לפיתוח האתר ולמגוון תיירים ומבקרים מדי שנה בעזרת השם. תודה לכולם. לפני שנעבור לעשות הכנס, כמדי שנה ברצוננו להעניק אות יקיר שילה. בכל שנה נבחרת דמות אשר משקפת שותפות ועשייה והתיישבות בחברה הישראלית בכלל ובשילה הקדומה בפרט. השנה בחרנו להעניק את האות למר יעקב ניצן. יעקב מחובר ליישוב שילה ולשילה הקדומה כמעט מכל כיוון אפשרי. יעקב גדל בשילה, התחתן עם בת שילה, אני זוכרת את החתונה כמו היום. הוא מגדל פה את ילדיו ונכדיו ארבעה דורות בשילה. יעקב הוא מעמודי התווך של שילה, וכך גם של שילה הקדומה, בהיותו חבר עמותה במשך שנים רבות. בשנה האחרונה שכל יעקב את בנו גלעד נחמיה ניצן, השם ייקום דמו. ומאז, כמו אלקנה, אשר דאג לאחד ולהוביל את העם ולהביאם לשילה בבית השם, כך יעקב בחר מתוך הכאב והשכול להוביל ולהקים את פורום הגבורה אשר מחזק בעוז את חיילי צבא הגנה לישראל ואת החברה הישראלית כולה. אני מזמינה את ראש המועצה מר ישראל גנץ, את מר בני הר אבן, קמ"ט ארכיאולוגיה ואת מר קובי ממו, מנכ"ל שילה הקדומה, להענקת האות. אני
לפני שאני נותן ליעקב לומר מילים קצרות, יעקב שאל אותי בהתחלה כשדיברתי איתו, מה, איך אני ראוי לשילה? ואני רוצה לומר לכם, שלנו, כשחשבנו על יקיר שילה, למה היה ברור שאי אפשר לדבר על יקיר שילה השנה בלי להתייחס למה שקורה בימים האלה. והיכולת, גם של בני וגם של יעקב, מתוך הכאב הגדול לצמוח, זו יכולת שנולדה וצמחה כאן. מתוך החורבן, עם ישראל קם והולך ומתגבש וגיבש את דמותו, ולא מובן מאליו שמתוך הכאב והשבר הצמחתם קומה חדשה בעם ישראל. תודה יעקב. ותודה יהודית. אני לא רגיל להסתדים, אבל אני ממש במילה. באמת שהחוויה שלי הראשונה המשמעותית מהמקום הזה לפני יותר מ-40 שנה, תקשיב אדון הר אבן, לא 20, יותר מ-40 שנה, הייתי ילד, לא זוכר, זה היה כיתה ג' או ד', והלכתי לתל, והתל באמת לא היה פה כמעט שום דבר, היה יותר הרים מאשר חפירות, ואז אני התחלנו ככה להסתובב כמה ילדים ומצאתי שם חרס, חרס גדול עם שיבולת חרוטה עליו, אני זוכר את זה ככה טוב, והיו שם איזה כמה חופרים, אין לי מושג מי הם היו, אני יכול לנסות לזהות את השנה, והראיתי להם בהתלהבות, תראו מה מצאתי, וזה היה הדבר האחרון שראיתי מהחרס, וזאת אומרת, הוא לעם לאיזשהו כיוון, אז כנראה הרשות לקחה אותו באיזושהי קונסטלציה, אבל... אין, אוניברסיטת תל אביב. אין האשמה, זה בסדר, זה פוגש אני. אנחנו פה גדלנו מילדות, גם יהודית וגם אני, החתונה שלנו הייתה פה, כמו שמוריה הזכירה, הילדים שלנו והנכדים שלנו, חלקם גרים פה, ולצערנו גם קברנו את בננו הרביעי גלעד פה באדמת שילה. החיבור לאדמה הוא חיבור, לא צריך להסביר לאף אחד את הדברים האלה. אבל יש משהו אחר, זה משהו שנותן כוח ומשמעות, משהו שנותן עוצמות אדירות ללכת קדימה. וכמו שבמפגש האחרון שלנו, לא ידענו שזה המפגש האחרון, אבל עם גלעד, אז הבנו באמירה שלו, פגשנו אותו אי שם במבקיעים ממש יומיים לפני הכניסה לתמרון הקרקעי, הוא היה לוחם בסיירת גבעתים. והנחישות בעיניים, בהירות הדרך, העוצמה שליוותה בכל הדבר הזה, מה שחווינו ממנו ומסביב, הייתה כל כך עוצמתית, שזה היה ברור לנו שאנחנו ממשיכים קדימה. בפורום הגבורה, מי שמכיר או לא מכיר, בעצם היום מונה כ-260-270 משפחות שכולות מהמלחמה האחרונה. מהמשפחות הדרוזיות, הזכרת, אז משפחת אבאס, משפחת עימד חבקה, שנהרג, בנו נהרג יומיים לפני גלעד, ועוד ועוד ועוד, ואנחנו מנסים להשמיע קול צלול, נקי וברור לעם ישראל שיש אמת, יש עבר ולכן גם יהיה עתיד. אז תודה על הזכות, באמת אני כאין וכאפס לומר כמו שאנשים פועלים פה עושים בכל יום ביום, ושיהיה בשורות טובות לעם ישראל, בעזרת השם. וזהו, אנחנו ממש מתחילים, אבל אני חייבת להגיד שאני עומדת פה בחיל ורעדה, כי אני נכנסת לנעליים גדולות של ליליאן זייטמן, שניהלה את האתר כמה שנים טובות, ובעצם הקפיצה את הכנס הזה למה שהוא היום, ואני מבקשת את רשותה לפתוח ולהמשיך, ותודה ליליאן על כל מה שעשית פה. עמלה קשה להעלות ספריית תוכן על שילה הקדומה לאתר האינטרנטי. עכשיו יש מעל 100 מאמרים והרצאות מורכזים לאתר לפי תקופות היסטוריות. שלם, פה? לא פה? מריד את דעת... רציתי להראות את זה, אני מלך. טוב, לאחר הכנס נשלח למרשמים קישור, אתם מוזמנים להשתמש וליהנות, רציתי להראות לכם את זה רגע שתראו את התשובה, אבל... נתת את זה שם? לא. טוב, אז תיכנסו לאתר שלנו, תיכנסו, יש, איך קוראים לזה? תוכן? מאמרים. מאמרים. בתוך האתר של שילה הקדומה, מאמרים, בנוי מדהים, ו...
ומאוד מאוד יכול לעזור לכל אחד מכם למצוא תוכן. תודה ענקית ומהירית על הדבר המדהים, מעל ומעבר לכל הציפיות. עכשיו אנחנו נצא להפסקה של 20 דקות, נתכנס...